תודה. והנה הודעה חשובה שהגיעה אלינו עכשיו מדובר צה"ל. איראן השניצה קררת בלואייר, התושבים נקראים לשרקד את מצאתם וללפח את גחנל באופן דחוף ביותר. מתי תיגמר השביתה של הקלדניות? ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית ש... מדוע ללא משוא פנים? מה טוב בדקלרציה הפרטנציוזית הזאת? סליחה? האקסיומה הזו לפיה כל ג'ורנליסט חייב לעבור תהליך אובייקטיביזציה. בטרם יוגש מיקרופון לפיו, שייכת לגנרציה ארכאית. וזה שקר מוחלט. רבותיי, אני מבקשת, אנחנו צריכים ל... בחור, תגיד לילדה שלך שלא תפריע. הרשו לנו לתת לכם פרזנטציה שתציג פרוגרמה טלוויזיונית במיטבה. היום <bills> אנו מעריכים את ראש מחלקת ההתיישבות במשרד הפנים, הגברת חנה אלדור. הגברת אלדור, שלום <okej6ijsonidoro> לך. ערב טוב. זה הרי פשוט קשקוש ושקר מוחלט. גילדלשטיין, היא עוד לא אמרה כלום. מה יש לה להגיד, רוזנקרץ? למען ההגינות הפובליציסטית, אנו נשמע את עמדתה באופן ציוויליזציוני. גברת אלדור, מדוע אתם ממשיכים לבנות על טריטוריה שעל פי קונצנזוס אינטרנציונלי גורף? שייכת לערבים. בעצם ה... והרי כבר נאמר באופן פרסונלי על ידי כל אחד ואחד ממנהיגי העולם המערבי שהדבר מנוגד לקונספציה הגלובלית של המילניום. תראה... או שאת טוענת שלא יצרנו תהליך קונפליקטיביזציה שאחריו נוכל כביכול לרחוץ בנקיון כפינו. וזה הרי קשקוש ושקר מוחלט. גילינשטיין, תן לה לדבר. אני... וכמובן שאחרי זה אפשר לבוא ולטעון שלא היה פה קולוניאליזם צרוף אלא תנועת אמנסיפציה יהודית כביכול. אבל איך עומדת הטענה הזאת שלך כנגד עובדות גאו-היסטוריות של יישוב ערבי מאז המאה השביעית? על איזה אמנסיפציה את מדברת? זה הרי קשקוש ושקר מוחלט. מה שבעצם... הרי אין מצב שהקולקטיב הכלל, הכלל הומניסטי יקבל באופן קונספטואלי. זה פשוט קשקוש uh, uh, ושקר מוחלט. מה שהיה מנוגד לפרינציפ הצנטרלי, הבלתי ניתן לי. את מדברת שטויות. החברה החד משמעית של נסיבות בהן קיים פינפליקט טריטוריאלי אקוטי. כפי שהמצב כאן שאנו מדברים עליו. זה פשוט קשקוש. הדברים אינם ניתנים לדטרמניזציה סובייקטיבית. את משקרת לציבור בפנים. ניתן להגיע לפתרון רק במיוחד. זה פשוט קשקוש. פתרון אקסטרמינלי. זה פשוט קשקוש מוחלט את דעתו. זה פשוט קשקוש. הקונפרמיזם המקובל. דעתו שלא יהיה הקונפירמיזם המקובל. סליחה. רבותיי. נהיה נתונים יחסי. זה פשוט קשקוש ושקר מוחלט. רבותיי, אנחנו חייבים להמשיך. בואי נעבור הלאה, נכון? יהיו כתובים על ספר דברי הימים, כפי שאנו מכירים אותם. נעבור לכל המצדקים. בנימין נתניהו מאיים שאם הרשות תכריז על עצמאות, תנקוט גם ישראל בצעדים חד-צדדיים שיפגעו באוכלוסייה. בקדימה אומרים, נתניהו לא מחדש כלום. כבר בתקופת שרון הפלסטינים הפרו הסכמים, ובתגובה נקטנו בצעדים חד-צדדיים נגד אוכלוסייה. המתאגרף הישראלי יורי פורמן הפך השבוע לאלוף העולם באגרוף במשקל עד 70 קילוגרם. התאחדות האגרוף העניקה לו פרס, שרת הספורט בירכה על ההישג, והאו"ם מינה ועדה שתחקור את תוצאות התוקפנות הישראלית. ראש הסוכנות לאנרגיה אטומית מוחמד אל-ברדאי הציע להסיר את כל הסנקציות מעל איראן ולאפשר לה להעשיר אורניום תמורת הגברת הפיקוח. שמעון פרס אמר בתגובה: זו הצעה מסוכנת לישראל, זה כמו לתת לאויב שלך לגור לידך. ולצייד אותו בנשק. משטרת ישראל הודיעה כי הצליחה ללכוד את התוקפים שהכו צעיר בגן ציבורי ברמלה. הדבר התאפשר הודות לטכניקות מתוחכמות במיוחד, בהן בדיקת פיסות דנ"א, חקירה בלשית מאומצת בעזרת מיטב המוחות, ואולי גם בגלל שהיו במקום מצלמות שצילמו את התוקפים. והראו את פניהם. המשטרה אינה נחה לרגע, ולאחרונה נאלצו אחדים מראשי הפשע המאורגן להימלט לחו"ל. לכתבנו לענייני פלילים ארנון מציק יש כמה גילויים חדשים בעניין. ערב טוב, ארנון. ערב טוב. ארנון, מה בדיוק קורה? ובכן, גילוי מאוד מעניין. כולנו שמענו לאחרונה על כך שהמשטרה מכבידה את ידה על ארגוני הפשע, מנהלת חקירה חשאית, עוצרת מנהיגים, אבל בימים אלה מתברר שאין בכלל ארגון כזה. אין פשע מאורגן? לא, לא, אין משטרה. מה זאת אומרת? אין, אין. זה יקר מדי. המדינה גילתה שעדיף לפרסם מדי פעם ידיעות על מעצרים, מאשר באמת להחזיק מוסד גדול עם אלפי שוטרים. ככה כולם רגועים, גם הציבור וגם העבריינים. רגע, אז את מי אנחנו רואים לפעמים בכביש? את uh, סמי אורי ויוסף שילוח. שמים עליהם מדים כחולים ושולחים אותם להסתובב. משהו לא ברור לי פה. אתמול בשתיים בלילה השכנים ממול עשו מסיבה. אני התקשרתי למשטרה. יש להם מספר טלפון. נו, והם באו? הם euh, לא. זה שירות קבלת שיחות. אתה מתקשר, אומר להם, גנבו לי, רצחו לי וכל זה, והם אומרים, תגיע לתחנה, תגש תלונה, נכון? בזה זה נגמר. אבל אם מתקשרים אליהם ו... ומה? מה? קרה פעם ש... שהיית צריך משטרה והיא באה? הם... Uh... שמעת פעם על... על שוטר שתפס גנב? ראית פעם שוטר רודף אחרי פורץ? הם לא קיימים. זה הכל וירטואלי. לא נכון, לי פרצו בשנה שעברה לרכב וגנבו לי את הרדיו, ואני התלוננתי במשטרה. אני מבין שהמשטרה באה, חקרה, תפסה את הגנב, החזירה לך את הרדיו. תראה, ברור שהם לא יכולים לעשות את זה. למה? מה למה? למה המשטרה לא יכולה למצוא מגנב לך את הרדיו ולהחזיר לך אותו? חברים, זה בדוק. הכתבה תופיע בסוף השבוע. אין דבר כזה משטרה. מצטערת, אני לא מאמינה. לדעתי יש משטרה בישראל, בדיוק כמו שיש משטרה פלסטינית. בדיוק. ההצבעה על החוק הביומטרי נמנעה ברגע האחרון. רוני ברון אמר לכתבנו, אני מאוד שמח על כך, לא הייתי רוצה להסתבך שוב בגלל האצבעות שלי. תנועת השמאל החדשה יוצאת לדרך. לכנס הגיעו מנהיגי השמאל האמיתי בעבר ובהווה, נישאו נאומים מלהיבים ונשמעו קריאות למהפכה. הכנס הסתיים בהפגנת כוח מרשימה של שירת האינטרנציונל, ולאחר מכן הקהל הזמין מונית וחזר הביתה. הנשיא קלינטון אמר שאילו רבין היה חי, היה שלום. דובר תנועת שלום עכשיו הביע מורת רוח מן הדברים ואמר, ציפינו מקלינטון למשהו שייכנס יותר בקלות לסטיקר. ונסיים בידיעה מקוממת, מתנחלים שוב חסמו את כביש איילון, גרמו לפקקים ושיבושי תנועה, וזאת רק כדי ל... האופנוענים. אה, באמת? אוקיי. סליחה, מדובר בידיעה משמחת וחשובה, האופנוענים הצליחו להביא לידיעת הציבור את מצוקתם על ידי חסימת כביש איילון ויצירת פקק צודק. אנו מחזקים את ידיהם וקוראים, תבוטל העלאת תעריפי הביטוח. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. כי מה זה אה, משוא פנים? האם ההגדרה אה, הקולטורלית של אה, אובייקט אבסטרקטי יכולה להתפרש באופן... אה... זה קשקוש ושקר מוחלט. עיתונות אמיצה.